שלוש, ארבע, ו... ולוג מצא יום שש. וואי, שכחתי כבר מה אומרים. שש! אז היום ה-27 באפריל, השעה עוד מעט אחת בצהריים. היום זה יום מיוחד, כי ניקיטה חוגג יום הולדת 29. אני גדולה מניקיטה בחצי שנה, והוא סוף סוף הגיע לגיל שלי. זאת השנה האחרונה שלו, של שנות ה-20. זה יכול להיות חמוד בשבילו. זה פחות. זה גם יכול להתאים לו. איזה כרטיס ברכה אני אבחר לו. נראה לי אני אלך ליום הולדת, כי זה הכי כאילו בסיסי. הוא אמר לי שהוא לא רוצה לחגוג. אז כזה חשבנו על זה עוד קצת, לעשות איזה משהו אולי עם חברים. אז בערב נחגוג לו עם כל החברים שלו, וככה נרים לו. הוא עובד מאוד קשה בתקופה האחרונה, ולומד המון בתואר שלו. באמת, הוא ממש משקיע. אז הוא הזמין גם את החברים שלו מהעבודה, וגם את החברים שלו מהבית ספר, שהם עד היום חברים שלו. הוא ממש אומר איתם על קשר יומיומי, אנחנו נפגשים איתם המון. אני מחפשת מדבקה של יום הולדת. זה בול. אגב, תגידו לי מתי היום הולדת שלכם. איזה מצחיק אם אני אשים לו מדבקה של סושי כשהוא שונא סושי. וואי, יש לי כתב מזעזע. אבל העיקר הכוונה. לניקיטה לא באמת אכפת. נראה לי הוא יאהב את זה ככה או ככה. אני גרועה בלכתוב ברכות מרגשות. לא ידעתי מה הלך לי כל כך. תקשיבו, זה לא בסדר. ניקיטה הרס לי את התוכנית. אני התכוונתי להכין ארוחת בוקר. ארוחת בוקר, שעה 1:30 בצהריים. ארוחת בוקר, הרסתי לה. לא, ניקיטה, למה? לא משנה, אני התכוונתי להכין. אני רק רוצה לציין שאני כבר ב-5 הייתי ערה, ערכתי ולוג מצה. בזמן הזה נתתי לניקיטה לישון עד איזה שעה. נראה לי עד 9:30 ישנתי משהו כזה. וואו. עובד הרבה, אז לא יוצא לו כל יום לקום ככה מאוחר. אמרתי לו, אני אתן לו ככה לכבוד יום הולדת לישון עד מחר, ואז הוא היה מפספס את היום הולדת. הוא עכשיו מכין לנו מקושקשת, מקשקש את העניינים. איך אתה מרגיש היום? מרגיש סבבה, קצת אלרגיה וזה, אבל באופן כללי בסדר. איך זה להיות בן 29? וואי, קשה. אל תנסו בבית. מה זאת אומרת קשה? סתם, צוחק. זו שאלה, את יודעת, שלא מצפים לתשובה הגיונית, כן? כי בדרך כלל מה אני אגיד? בסדר, בדיוק כמו אתמול. ברור. לא ככה, ניחה, אני אלמד אותך. לא ככה זה את המחווה. אתה כאב. ואז דיוד יוד נופל לך הצידה, מיומנות, לבישול. בתיאבון. תודה, בתיאבון. מצא זה כמו קרקר. Happy birthday! מה? כל זה עבדת עליי. מזל טוב! תודה. וואי, לא ציפיתי, עוד אמרתי, את מביאה חצובה בשביל שאנחנו נראה סדרה, איך נראה סדרה, יש לי מול הפרצוף שלי מצלמה, לא חשבתי על זה אפילו, איזה סתום יצאתי. באמת לא חשבת על זה? לא, לא חשבתי על זה. למה שמתי מצלמה? לא יודע, לשים כזה לופ, הילוך מהיר על זה שאנחנו רואים סדרה או משהו, אני יודע. לא, באמת נראה טלוויזיה. אין בעיה. עוד מעט נראה בעיית שלושת הגופים בנטפליקס. לא יודעת, זה מומלץ. כן, טוב. טוב. יש לך כאן מתנה. יש לי פה כאן קפיברה. זה ברכה. קפיברה. מה, אבל זה לא קפיברה? מה זה קפיברה? מה זאת אומרת, מה זה קפיברה? זה השם של החיה? כן. חשבתי, זה אוגר. זה כנראה אוגר, כן. הקפיברה זה כאלה שיושבים בתוך מים ביפן, ויש להם תפוזים על הראש. נכון, ומי שעשה את זה הוא באמת גר ביפן, איזה קטע. לני קיטוש, אני יכול להקריא לי בכל? אתה יכול להקריא. או שאני אשאיר את זה לעצמי. מה שאתה רוצה, הם ראו את זה. מזל טוב לגבר הכי מלך שאני מכירה בעולם, אשכרה רציתי כבר... רציתי לכתוב אחרי אבא שלי, אבל זה לא נכון, כי אתה במקום הראשון עם אבא שלי. צורך. אשכרה כבר הגעת לגיל 29, עקבתי אותך. למה? כי את 22. איך אני אסור? כי אנשים בדרך כלל כזה, לא, אני
אני לא 20, אני 27. לא, לא, אני 29. לא אכפת לי. זהו, הזדקנת סופית. שתזכה. הכתב שלי מאוד מובן, זה שהוא מכוער זה לא אומר שהוא לא קריא. סורי, אני לא בכוונה. שתזכה לכל העושר שיש, הצלחה בכל מעשה ידיך, בריאות, אהבה, ניצחית. נצחית. נצחית. ניצחית. אני עושה... הגשמה עצמית, ושתמיד תתפתח עוד בחיים, ותאשר... ותישאר. ותישאר מדהים כמו שאתה. אוהבת מלא מיכי שלך. תודה רבה. בכיף, מזל טוב. פעם הבאה תדפיסי. יש לי גלוס, רוצה לשקע. שיהיה לי קל יותר לקרוא. בא לכי. לא רוצה שיהיה לי גלוס בשפתיים. בלונים, אחד ריק ואחד של דובי. למה? גם בזה יש דובי. אין בזה דובי. אין. לא ראיתי, אז אמרתי אין. יואו! באמת לקרוקס, מתנה! תודה, עכשיו נהיית תאומים. נכון. האמת שניקיטה אמר לי, וואלה, הייתי רוצה קרוקס. אמרתי, זה רעיון טוב למתנה ליום הולדת. זה מצחיק, כי גם אתה הבאת לי נעליים ליום הולדת. נכון. את הנייק הלבנות. כן. ובחרתי בצבע חום. זה אחלה צבע סך הכל, כן? באמת? אתה אוהב? כן. פיג'יטים של ספיידרמן, בטמן, ופשוט חרב עם להבה. לא הייתי בטוחה כאילו איזו דמות אתה הכי אוהב, אז פשוט בחרתי. ואתה יכול להוריד את זה אם אתה לא רוצה. סבבה. זה טוב. זה בול. זה נוח? כן, זה עושה גם מסאז' לרגליים. כן, זה למה אני אוהבת קרוקס. יאללה, שיעבדו איתי כבר. היי. מה נשמע? רציתי לאחל לך מזל טוב, את יודעת שהיום את לפני 29 שנים הפכת לאימא. תתרגם. Перевод такой, говорит, поздравляю тебя, ну тебя, мам, в смысле, ты типа 29 лет назад стала мамой. וגם אבא הפך לאבא. אתה יכול לתרגם את המנהג בליל הסדר אצל הפרסים שלוקחים בצל. ויש שיר כזה שנקרא דיינו, אז עושים ככה דיינו, דיינו, כאילו מרביצים עם בצל, בצל ירוק. ביי ביי ביי. מה שעה אצלם עכשיו? 10 נראה לי כבר. וואו, מאוחר. דיברנו עכשיו עם המשפחה של ניקיטוש, היה מאוד נחמד. כן. הרבה זמן שלא דיברנו איתם. נכון. חשבנו על רעיון שאני אלביש את ניקיטה למסעדה היום, והוא ילביש אותי. סומכת עליך? אל תעשה את זה מכוער. וסתם. אז אתה רוצה ללכת על כיוון יפה וכיוון גם נוח. כן. אז נעשה מכנסיים ארוכים, מכנסי אלגנט או ג'ינס. שואלת אותי איך... לא יודעת, מה אתם... טוב, אז אני בוחרת וזה מה שאתה הולך? מה שאת בוחרת, אני אלה, כן. אוקיי, המכנסיים האלו... אפשר? ביחד עם החולצה הזאת, זה נראה לי יכול להתאים, ירוק זית. יבליט לו את העיניים. או, יופה מאוד, פתאום היא מסכימה שזה ירוק. אם תלכו לסרטון, אני לא זוכר איזה בדיוק זה היה, אבל סרטון שהראיתי את ההזמנות משין זה היה. אז מיכל שם אמרה שזה לא ירוק בשום אופן, שזה אפור. נכון, היום אני רואה שזה ירוק מסוים. אבל תשמע, איך אתה זוכר את הסרטון הזה? זה היה מלפני איזה מיליון שנה. אני לא יודע. האמת, זה מה זה יכול להתאים ביחד, נכון? אז אני... אפור וירוק, זה סטייל. אז לך תמדוד, תגיד לי אם אהבת. אל תגיד לי אם את אוהבת. ברור. אני מחליטה כאילו. וואי. בעיקרון נראה טוב, אבל נראה לי כדאי כאילו להכניס פנימה את החולצה, אבל צריך חגורה. ברור שלהכניס. חגורה, יש לך חגורה שחורה? חגורה שחורה. כולם זזים, אני מבינים. יפה. מה היה שם? אני לא זוכר את הגורים. אני גם לא זוכרת. חגורה שחורה. אל תשחקו איתי עם מי שחק... לא, אני לא זוכרת. מי שזוכר את ההמשך, תגידו לנו. אני פנטרה, כן? אני פנטרה. וואו. כן? יפה, כן. חייתי טוב. כן, זה מהמם. אתה מרגיש בנוח? כן, נראה לי סבבה. נעליים האלו, מה דעתך? כן, זה גם התכלס הדבר, הנעליים היחידות שיתאימו. פשוט שאר הנעליים פחות ליציאות, זה יותר כזה חדר כושר. כן. סתם ללכת לזרוק זבל. אני חייב נעליים חדשות. רמז מאוד עבה לזה שאני צריכה לקנות לך נעליים. כן?
הגיע הזמן לבחור בגדים למיכל, נעשה זאת על ידי הארון הקסם. הארון שהספקתי לבלגן, מה זה פעם האחרונה? משום שלאחרונה התווספו בגדים חדשים ביד שנייה, אם אתה זוכר, אז עדיין לא סידרתי אותם בארון. אבל אני מבטיחה לכם, אני אסדר שוב. פשוט לא מול המצלמה, כי די. כן, בסרטון הבא, עוד שנה. תכלס. טוב, נתחיל מהמכנסיים. יש לנו פה ג'ינסים כאלה עם... פרפרים. פרפחים. איך אומרים ברוסית פרפר? בבצ'קה. בבצ'קה. ואי פעם בחרת לי בגדים? אה, כן. בשביל סרטונים. נכון, קנית לי בגדים, נכון, בשביל סרטונים. יש לנו ככה, לבחירה, כל מיני ג'ינסים. מה אתם אומרים? אני מחכה. אתה מחכה שאני אגיב. נעמוד פה עוד הרבה, חבר'ה. בעיה עם חולצות. ג'ינסים יש לך בשפע. חולצות... כן, עדיין לא קניתי. פחות. כמו האלה... נו, שעשו לך גם חפשים בארון, איך ש... הם נכנסים לארון ליאון ויואב. וואי, זה ישן זה, זה היה מלפני איזה 6-7 שנים. כן, בתחילת היוטיוב הישראלי. לא, כשגרתי בבית של ההורים. כן. נלך בכל זאת על החולצה המכופתרת הזאת, היא כאילו סוג של חגיגית כזאת, היא מעניינת. גם במצלמה היא בכלל נראית כתומה, במציאות היא נראית יותר ברונז כזאת. אני מתלבט, אבל אני כן צריך את דעתך. מה את מעדיפה, את זה או את זה? האמת ששניהם יפים עם זה. אני אישית יותר מעדיפה את הג'ינס הזה, לדעתי הוא יותר מתאים בצבע. נראה כאילו מישהו יושב לי על הצבא. אוקיי. מהמם, אבל אולי כן תרצי להכניס את המקדימה קצת? אז תגיד לי מה לעשות, לקבל שרוולים? או לקשור אולי. בקיצור חברים, ניקיטה סטייליסט. אז מי שרוצה את שירותיו, חייגו 052-538-164, תוסיף גם... 8. יפה. כן, קניתי ממנה את המספר בעצם, ועכשיו... כן, זה כבר לא של הנזק, זה של ניקיטה. ניקיטה זק. זה אמרת לקשור? בוא נתקשב. וואו, ניקיטה. מאיפה למדת סטיילינג? איזה חגורה שנראה לך? של הצבא? נו, באמת. אני מתלבט בין זאת לזאת, יותר תתאים לי, לא, אז זה... יאללה, שחור. אני גם חושבת. היום אני ברבי, והוא כן. I'm just Ken. Nothing time to be dating. ראית את הסרט? לא, אבל ראיתי מלא כאילו מימס על זה. אני ממש בובת ראווה, שניקיטה מלביש אותי. אני מאוד נהניתי להלביש אותי. אבל זה מאוד מרגיש לי אחריות גדולה. נעליים. האם הוא יבחר בסניקרס? האם הוא יבחר במקפיים? כל זאת ועוד. בפרק הבא של... ניקיטה מלביש את מיכל ומצחצ... ומה? מקנח את האף. ברוך השם, קיוויתי שתביא אותן. אין כל כך אופציות האמת. נכון, יש לנו את זה. ייי, כיף? למה להעדיף? למה זה כדאי? חמודה מדי. תודה רבה. בכיף. אני אשלם לך בביט 50 שקל. בסדר, שימי על השולחן. סבבה, זה בביט. טוב, שעכשיו אני אעשה איפור שיער. מה אתה עושה בשיער? אני עושה קוקו. ניקיטה שוב פעם עשה גלח. נכון. לפני שנייה. עכשיו הוא נראה שוב כמו אנג מהאבטר. היום אנג חוגג יום הולדת. אני מבריק. וואי, ממש. איך זה מרגיש להיות קרוב ל-30? סבבה בסך הכל, לא באמת כאילו קריטי לי. אם אתם בינתיים נהנים מהוולוג, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, לפרגן בלייק. אם הגעתם עד לכאן, אז תאכלו בתגובות מזל טוב לניקיטה. אני אגיד לו לקרוא את התגובות שלכם, אני בטוחה שהוא ישמח לקרוא את זה. מזמינה אתכם גם לעקוב אחריי באינסטגרם ובטיק טוק. אני גם מעלה לשם כל מיני תכנים. שילי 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 שילי. סיימתי. זה הלוק שלנו, זה השם שלנו, זה הלוק שלנו. זה התיק שאני הולכת איתו, ושמתי כאן גם את הדברים של ניקי. אז יאללה, בוא נלך לחגוג. קדימה. כן, את מציעה לי היום. אני מציעה לך? כן, אני מקווה שאני אשכח את הבת.
נראה לי ששכחתי. אנחנו יושבים כאן במסעדה, קצת הקדמנו, זה השולחן. הולך להיות כאן 15 חברים. ניקיטוש מתרגש. כשכל החברים יגיעו, אני לא אצלם. הם לא נעים, הם לא רגילים למצלמה, לבלוגים. חלק מהם לא רוצים להיחשף. אם זאת הייתה יום הולדת שלי, תהיו בטוחים שהייתי מתעדת המון. וואי, זה כזה עצוב תכלס. שאנחנו דור התיעודים, כל הזמן מתעדים, כל הזמן מצלמים. אבל זה העונג שלך. נכון, אני אוהבת את זה. נגיד ניקיטה, הוא לא בן אדם שמתעד. הוא הכי לא מצלם, אני צריכה להזכיר לו כזה, יא, תצלם את עצמך, שתהיה לך תמונה. סומך עליי. כן, אנחנו הפכים שמשלימים אחד את השני. לחיים, מים, איזה כיף, חשוב. אוקיי, חזרנו הביתה. כן. השעה 12 בלילה, ואנחנו גמורים מעייפות. ליטרלי כל החברים של ניקיטה הגיעו. איך היה לך? היה ממש כיף. כן, מאוד נהניתי. בקושי נגעתי בפלאפון, פשוט נהננו מהרגע. ויש לך את החברים הכי מושלמים שיש. אני מקווה שתהנה ככה כל שנה, עד 120 שנה. אמן. עד 120 שנה. והוא קיבל מתנה מהחבר הכי טוב שלו. רוצה לעשות לנו אנבוקסינג? כן. אני סוג שלי יודע מה יש בפנים בעיקרון. אני כמו בסרטים אמריקאים כזה לפתוח. הייתי צריכה גם לעטוף לך. כן, בעיקרון נחמד, אבל לא כאילו חובה, כן? כן, פעם הבאה אני אעטוף. זה זיכרון למחשב. אני מחבר את זה ואז יש לי עוד ג'יגה במחשב. ג'יגה אחת? לא, טרה. טרה? וואי, טרה זה מלא. כן. וואו, כי היה לי עד עכשיו מעט יחסית. כזה קטנצ'יק. זה הזיכרון שלכם במחשב. פה אתם שומרים את הנתונים שלכם. וואלה. כל הקבצים, כאן. במשהו כזה דומה. הוא כתב לך מכתב. ומכתב. חמודי! זה חללית? גלקסיה. זאת ברכה מודפסת כזאת. אני זזה להוריד את האיפור, וגם ניקיטה. כן, אני צריך להוריד את האיפור. יש עליו מלא איפור. בתכלס זה פאה, אני מוריד את זה ויש לי שר מתחת. מה? שלוש, ארבע, ו...